בבקשה. אני כבר ממול הסתכלתי על אדוני אתמול, ונדמה לי שאפילו חלק מהזמן שלשום. כן, אבל לא ידעתי, לא ידעתי את השם, לא ידעתי זה לזהות, אבל זה מקל עליי, כמו שאני מבין שאני יכול לגשת ישר לעניין בהחלט. אדוני, בתוך מהלך העדות של קודמיו. נכון. יפה. חשבתי לנכון לשמוע אותם, כדי שלא אטריד את הוועדה אחר כך בחזרות. אין איסור, ואני לא זה מה שמעניין. אבל בכל זאת, פורמלית אנחנו צריכים לרשום את שמו המלא. מיכאל ארנון. מיכאל ארנון. ובאיזו, אדוני, היום לא עובד יותר ברשות... לא, אני גם לא... סליחה. אני פרשתי מהרשות בראשית פברואר 1983. פורמלית גם לא הייתי עובד שלה אז, אבל שימשתי יושב ראש שלה. ומאז אפריל 83 אני משמש יושב ראש ההנהלה של בנק קונטיננטל. והתקוף... טוב, ובשלב הנוכחי אז אני צריך פורמלית להזהיר את אדוני שעליו למסור את העדות, ושהיא תהיה עדות אמת, כל האמת, אך ורק האמת, והעדות אשר נמסרת כאן היא כאילו עדות בשפועה, ונענשים על פי החוק אם לא מקיימים תורה. יפה. עכשיו אם אדוני יגיד לנו בדיוק את המועדים שבהם אדוני שימש יושב ראש הרשות. קדנציה אחת על פי החוק, השירות החברים וגם של היושב ראש ברשות היא לפי קדנציות, ואני שימשתי בקדנציה אחת מראשית פברואר 1980 עד ראשית פברואר 1983. מה אדוני החליף את מר ויינשלג ומסר את השרביט למר שילוני, אם אני יודע נכון. נכון. יפה. אז כעת אנחנו יכולים להגיע ישר וניתן לאדוני באופן חופשי לומר על פעילויותיו בתוך הרשות, באותם הנושאים שאדוני שמע שאנחנו שאלנו אתמול, ולאחר שאדוני יסיים את אשר יש לו לומר, אנחנו נמשיך כמובן בשאלות ספציפיות שלנו. אם זה נוח לאדוני. בהחלט ברצון. יפה. אם כן, אני הגעתי לרשות, כמו שמסרתי לפני רגע, בראשית פברואר 1980, כאשר הרשות הייתה בנושא המיוחד הזה אחרי קבלת ההחלטה שהתבטאה באותו חוזר שנשלח בדצמבר 1979 ואשר חייב את אותו גילוי אשר החוזר הגדיר אותו. באותה עת הרשות הייתה נתונה במאבק לא קטן לגבי אספקט אחר שאומנם לא שייך במישרין לגילוי הנאות, אבל אני חושב שהייתה לו שייכות לנושא, והוא הגילוי האינפלציוני, כלומר מה שאחר כך מצא את לבושו בגילוי דעת 23. והמשימה המרכזית אשר עמדה בפני הרשות בהקשרים האלה, כפי שאני ראיתי אותם, הייתה קודם כל לדאוג לכך שהחוזר הזה, שהמדיניות הזאת שנקבעה על ידי הרשות בדצמבר 79 אמנם תצא מן הכוח אל הפועל. היה תשקיף אחד של בנק דיסקונט שקדם לכניסתי לתפקיד בינואר 1980, ודובר על כך די בהרחבה נדמה לי בעדותו של מר ויינשאר. אבל בהמשך לכך באו תשקיפים אחרים. קשה לומר שדרישות הגילוי שהופיעו בחוזר הוויסות מ-1979 נתקבלו בהתלהבות יתרה על ידי אלה שצריכים היו לתת את הגילוי באותם תשקיפים, וראיתי את חובתי ואת חובת חבריי לנסות ולהגיע לכך שאומנם הדברים יבוצעו. ואכן בתשקיפים שפורסמו מאז אותו תשקיף של IDB שעליו דובר והבנקים האחרים, הפירוט הזה ניתן. מה שנוגע לגילוי האינפלציוני, אני ראיתי את התיאור שניתן בעניין זה בנייר העמדה של הרשות. אני פשוט רוצה לחסוך את זמנה של הוועדה. האם אני צודק שביחס לאותו תשקיף ראשון היה עוד ויכוח לגבי פרטים מסוימים אשר אתם לא סברתם נחת? שלוש. כפי שנמסר לי אז ושמעתי גם אמש, היה ויכוח על הוויכוח לא תם עם אותו תשקיף ראשון,
מפני שקשה לומר שהמערכת הבנקאית ססה לגילוי, לא כל כך דווקא של הגילוי של עצם הביסות, כמו לגילוי של המשקל היחסי של הביסות בתוך פעולות השוק, אותם מספרים שמופיעים בתשקיפים אשר פורסמו, והייתה בעניין זה רתיעה לא קטנה, ולקח די הרבה זמן עד שהדבר הזה נתקבל והובן שאין מנוס וחייבים לתת אותו. לי כשלעצמי העניין היה נראה כבעל חשיבות, משום שהדבר הצביע, גם מבלי להיכנס אולי לפירוט מדויק של אחוז זה או אחר בחודש זה או אחר, אבל כללית הוא נתן תמונה של המשקל היחסי של פעולת הביסות בתוך כלל מערכת שוק ההון, ונראה לי שזהו מרכיב חשוב מאוד שהמשקיע חייב לדעת אותו. כיוון שאנחנו, אני מיד אתן לאדוני להמשיך. בבקשה, בבקשה. אבל כיוון שאנחנו עומדים בנושא זה על מנת לא לחזור אליו לאחר מכן, אז ככל שאפילו לא נוח כשבאמצע מפסיקים. אין בעיה. אדוני הרי ראה אחר כך מספיק תשקיפים עם ההגדרה של הביסות. אקס פוסט פקטו, היום, מה ידעת אדוני על אותה שבלונה שנתקבלה על הבנקים וגם כנראה על הרשות לעניין היקף הגילוי מבחינתו של המשקיע הקטן? אני זו אולי הייתה צריכה להיות שאלה סופית מסכמת, אבל עומדים בנושא זה. אני עומד לרשות הוועדה כמובן. בבקשה. נדמה לי שהתשובה בעניין זה צריכה להיות מחולקת לכמה חלקים. ראשית, אני חושב שמן המפורסמות הוא שעובדת הביסות, במובן שהוועדה הנכבדה הזאת עוסקת בו, העובדה שהבנקים עוסקים בביסות הייתה ידועה מפורסמת ודנו בה בעיתונות ובכלי התקשורת אפילו הרבה זמן לפני שבכלל נדרש גילוי כלשהו בתשקיפים. אני אמנם באותו זמן חזרתי לארץ, שימשתי לפני, הייתי קודם לכניסתי לתפקיד כשש שנים נשיא הבונדס וישבתי בארצות הברית. נזכרתי בשאלתו של השופט זיילר אתמול, דווקא עסקתי אז בתשקיפים של הבונדס מול ה-SEC האמריקאי, ולא הייתי כל כך מצוי בפרטי הדברים בשוק ההון הישראלי, אבל כל קורא עיתון, ועד שנכנסתי לתפקידי בעניין זה לא הייתה לי אינפורמציה אחרת מאשר מקריאת עיתון. העובדה שהבנקים, נקרא לזה, מטפחים או עומדים מאחורי המניות שלהם הייתה ידועה ומפורסמת. גם אלמנט שני, לפחות לי היה נראה כמובן מאליו, אולי לא מובן מאליו, אבל ברור מתוך הפרסומים הללו, וזה אני אומר עוד לפני דרישת הגילוי של הרשות, והוא שנדמה לי שחלק ניכר, אם לא כל המשקיעים שקנו את מניות הבנקים לא קנו אותם מפני שעובדת הביסות לא הייתה ידועה להם, אלא קנו אותה דווקא משום שהיה קיים ביסות. והם חשבו שהמניות האלה בנבדל ממניות אחרות אשר, כפי שאז הגדירו זאת, אין להם אבא. למניות האלה יש אבא או מספר אבות במקרה הנתון, ולכן הם יהיו פחות חשופים לתנודות השוק ולכל האי-הוודאויות הנובעות מהמדיניות הכלכלית ומהמצב בשוק ההון וכיוצא באלה, מאשר המשקיעים במניות הרגילות. עכשיו, היה נדמה לי אז, ואני חושב שזה, היות ואדוני שאל אקס פוסט פקטום, נדמה לי שזה... אותנו זה מעניין... לא, אני אומר, נדמה לי שבמקרה הספציפי הזה, כאשר מדובר בסוג מסוים של מניות, של קונצרנים ענקיים אשר היה להם נתח מרכזי מאוד במשק, שאמצעיהם ההוניים היו בקנה מידה לא רק ישראלי, גדולים מאוד, היה נדמה לי שהדבר החשוב שעניין את המשקיע, את אותו המשקיע הקטן שאדוני דיבר עליו, הייתה באמת אותה עובדה, יש אבא, אין אבא. האם האבא הזה יש לו יכולת לתפקד כאבא, אם אני ממשיך בדוגמה הזאת? שאלה. בבקשה?
זאת בדיוק השאלה, מה גבול יכולתו? אז אשיב על השאלה הזאת, היות ואדוני שאל. לא היה ידוע לי גבול יכולתו, אבל היה נראה לי בתנאים ששררו באותן שנים, שבמידה שניתן היה לראות, דווקא בגלל גודלם ועוצמתם, שהשאלה הזאת שלא יוכלו להתמיד בכך, או שפתאום ביום מן הימים יתעוררו ויגידו סליחה, לא התכווננו, אמנם האפשרות הזאת הייתה נתונה על פי מה שנאמר בכל התשקיפים, אבל לא היה נראה לי שזה מה שעלול לקרות, ולכן העניין הזה לא היה נראה לי כדבר בעל, איך לומר את זה, בעל שיש ממנו השלכה מבצעית מיידית לאותו הקשר שאדוני שאל. כאן טוב להעיר אולי, אני אישית מתכונן לחיות עד 120, אבל זה פלוס תוספת אינפלציונית, אני מקווה. 30 וכמה שנים אני עושה פוליסת ביטוח חיים. כן. האם זה לא מתבקש לחשוב בעוד מועד על אותה פוליסת ביטוח? כן, אבל פוליסת הביטוח, אם אני לוקח את הדוגמה של אדוני, במקרה הזה הייתה צריכה לומר שהבנק, אם אני לוקח את אחד משני הבנקים הגדולים שאמצעיהם הסתובבו, אני לא זוכר בדיוק אז, אבל יותר מאוחר זה היה בסדר גודל של 20 מיליארד דולר, אינני יודע אם זה אז היה 18 או 17, זה גם לא כך משנה לצורך הנקודה שאני רוצה להעלות. בבקשה? שהם פתאום ייתקעו ויפסיקו, לא היה כל כך נראה לי. שנית, אני חוזר עוד פעם, הלוא ההתחייבות שלהם לא הייתה התחייבות אבסולוטית לבסט בכל מקרה, בכל הנסיבות. זו הייתה גם פונקציה של שוק ההון שהיה קיים באותה עת. כלומר, אני חושב שגם אקס פוסט פקטום, אינני חושב שניתן היה לחייב את מישהו, כשם שגם המדינה כאשר מכרה איגרות חוב, היא אמנם הודיעה מה יהיה בסוף, אבל היא לא קיבלה על עצמה, כלומר שהיא תבדה את זה בשער מסוים, אבל היא לא קיבלה על עצמה התחייבות בדיוק מה יקרה בכל יום ויום. ונראה לי שזו התחייבות שכמעט בלתי אפשרי לקבל אותה, מכיוון שהיא מזמינה פעולה ספקולטיבית מול, והיא לוקחת בחשבון, והיא איננה לוקחת בחשבון את השינויים שמסוגלים לחול בשוק ההון ובכלל במצב הכלכלי. אולי אני אמקד את השאלה קצת יותר. אילו היום, לאחר שכולנו יודעים מה שאנחנו יודעים, אילו היום אדוני היה צריך לחבר את ההוראות בדבר היקף תחום הגילוי, האם אדוני היה מסתפק במה שהיה אז, או היום היה אומר טוב, אני יש לי second thought ואני רוצה עוד דברים מסוים? קודם כל, אני גם אז לא חיברתי, באתי אל המוחד. אני מבין, אני פשוט למען הסדר, אבל אדוני יכול, אני מבין, השאלה מובנת לחלוטין. אני ענה פה שאלה כפולה. ראשית, הייתי מאוד מקווה שהסיטואציה הזאת לא תחזור. כלומר, שלא יהיה מצב שבו יהיה ויסות, ושהבעיה תהיה שצריך להתמודד עם מידת הגילוי שלה כזה או אחר. ואני מאוד מקווה... השאלה לא מתייחסת אך רק לויסות, כיוון ששאלת הגילוי, ובעיקר בחברות האחרות, היא מחייבת עוד דברים, ולאו דווקא, אמנם אנחנו דנים בביסות, כן? אבל הגילוי מחייב עוד דברים. אם אני מדבר על אספקטים אחרים של הגילוי, לאו דווקא בהקשר הביסות, אז אין גבול לשלמות, וכמובן שצריך ללמוד מן הניסיון, וכמובן שתמיד צריך להרבות, לשנות, לשפר ולייעל. יחד עם זאת, נדמה לי, ואני אומר את זה בזכות חבריי ברשות באותם שנים שהשקיעו בזה עבודה בלתי רגילה, נדמה לי שאם אני יכול לומר שמבחינת הרמה הכללית של הגילוי אשר הייתה נתונה בתשקיפים של אותם חברות שהנפיקו באותם שנים, נדמה לי שפלוס מינוס הייתה רמה לא בלתי מתקבלת על הדעת. אחת הבעיות, ואני חייב להוסיף, בשוק ההון המטורף שהיה באותן שנים,
שלמשל במקומות, בחברות קטנות לפעמים, שנתבקשה אותה הערה שמישהו העיר אותה, נדמה לי, באיזשהו שלב אחר בדיונים בוועדה הזאת, של אזהרה, התראה, ראה הוזרת וכולו, ושירשם בכריכת התשקיף וכך הלאה. הדברים האלה קרו לא מעט, לא בתשקיפים של המניות הבנקאיות, אבל בתשקיפים של חברות קטנות. לא ראינו שלדבר הזה יש איזושהי השפעה ממשית מבחינת התראת המשקיע, כי התנהגותו של המשקיע לא הייתה כל כך מושפעת ממה שכתוב או לא כתוב בתשקיף, אלא מהתנהגות השוק באותה עת. כן, אבל מה שאדוני מדבר, במקרים האלה מדובר על חברה שולית או על אירוע שולי, או על כל פנים לא על מקרה שולט כמקרה המניות הבנקאיות. לכן הציבור כולו הייתה לו תחושה ששרתה את המטרה של הוויסות, וזאת תחושה, אתה יכול בביטחון לגשת לשים את כספך כפי שבנק הפועלים תיאר את זה בגלילת לילה אפילו, ולקבל את זה לאחר מכן, ולעולם לא תצא נפסד או מופסד מהעניין. השאלה היא, הרי כבר בן סעדון ידע באותה תקופה לצפות שבמהלך כזה של עניינים, כשהאחרון הוא הקובע את הרמה, את הרצפה העתידית, יכול להיווצר מצב שהאבא הזה לא יוכל לעשות את זה. אז השאלה האם זה לא היה מן החובה של הרשות לבוא ולומר, הועיל ואתה מבטיח, ובעצם זאת הייתה הבטחה לאנשים, קנו את המניות, ודעו לכם שכספכם מובטח כי אני אבא טוב, תאמר, אנחנו בטוחים שאתה טוב, אבל תאמר לי עד איפה מגע הגבול יכולתך בנושא זה. שתיים. הרי זה היה היסודות של המסחר במניות, הביטחון שהאבא הוא טוב, אז גלם כמה טוב אתה. אני, אם מותר לי לפני שאשיב על השאלה הספציפית הזאת, אולי אני יכול להקדים לך הערה אחרת. הלו, בסופו של דבר, עם כל הכבוד לבן סעדון, פה הייתה התייחסות אתמול לתזכירים שלו משנת 79, אני רק ראיתי אותם לראשונה עכשיו בחומר שהומצא לוועדה. אבל אם בן... של אדוני הוא לא פעל? הוא פעל, אבל אז אני עברתי על החומר, התראות דרמטיות כאלה בשנת 80, נדמה לי, לא היו. אבל אני לא רוצה, אני לא בכיוון הזה הולך. אני רוצה לומר זה שהייתה בעיה עם הוויסות, וזה שהדבר הזה מהווה סכנה ומהווה בעיה, נדמה לי שלא היה איש אשר עיניו בראשו אשר היה כרוך בנושא הזה. אני אסור לפגוע במישהו שהתקנה בו. אני יכול לומר את מה שאני חושב. היה ברור שיש כאן בעיה, אני לא רוצה להגדיר אותה בדיוק מעבר לזאת, שיש כאן בעיה. שמעתי את אדוני, היות ואדוני מתייחס לדות הבוקר, שואל את מר ריינר בשאלה האחרונה, ואומר דבר שבאמת, אם יורשה לי לומר, מאוד ביטא את השקפתי באותה תקופה. כלומר, שצריך למצוא דרך איך לרדת מהוויסות, אבל שמאז 78, אם שמעתי את אדוני אומר, הדבר הזה אי אפשר לעשות אותו, קשה מאוד לעשות אותו בבת אחת, צריך לעשות אותו בצורה הדרגתית ובליווי אותם צעדים האחרים אשר נתבקשו. אז לכן אני, אם אני צריך להגדיר את נקודת המוצא שלי ביחסי לעניין, לא הייתה איך אני מייעל את הגילוי הזה עד לנקודה אינני יודע מי, על מנת שבזה כאילו השאלה נפטרה. אני חושב שהפתרון לשאלה חייב לבוא במישור אחר. אתה צודק אדוני, רק יש דבר אחד, שאדוני היה מופקד על רשות ניירות ערך, ורשות ניירות ערך הייתה מופקדת מכוח החוק על דבר מסוים ולא על עניין גלובלי, והדבר המסוים הזה היה למסור מידע נאות לציבור, וההגדרה היא הגדרה שלא יכולה להיות טובה ממנה בכל אותם נושאים שאדם משקיע ידע איך להתנהג. אז להערכתי, ואולי אדוני יתקן אותי אם הוא סבור אחרת, תפקידו של אדוני היה לדאוג, של הרשות, אני לא רוצה חס וחלילה להתייחס פרסונלי, תפקידה של הרשות היה לדאוג לכך שהגילוי הזה יהיה נאות, ואת העניינים הגלובליים להשאיר לגלובוס. זה נכון, ואומנם הם נשארו לגלובוס, אבל... אילו כל אחד היה פועל כראוי בתחום תפקידו, אולי היה אחרת. רגע, בהחלט, אבל אני רוצה עוד פעם לחזור למה שאמרתי קודם לכן. הרשות בילתה בעניין זה כמה חודשים בשנת 1979. היא הגדירה מדיניות מסוימת.
היה נראה לי שתפקידי לא לפתוח את העניין מחדש. על כל פנים, אני, אם אני צריך לומר איך אני ראיתי את תפקידי, לא היה לפתוח את העניין מחדש, אלא תפקידי היה קודם כל לדאוג שהמדיניות הזאת תתבצע. לזאת ניסיתי לדאוג. עכשיו, אני בהחלט... אם מותר לי לשאול, בבקשה. מדוע אדוני סבר שאי אפשר לפתוח את העניין מחדש? שלוש. הרי רוויזיה, כאשר מישהו יש לו עמדה ודעה לגבי נושא מסוים, והעמדה הזו איננה תואמת את מה שקורה בשטח, מדוע אי אפשר לפתוח מחדש? אני לא הייתי רוצה לעצור, אם שאחרת אנחנו מעולם לא נצא ממעגל בו אנחנו נמצאים. ברור לחלוטין. לא, אז מדוע... אני אשיב לאדוני, אם יורשה לי. תפקידה של הרשות, כפי שאני ראיתי אותו, על פי החוק, וכתוב שם להגן על ציבור המשקיעים, כפי שנאמר בחוק זה, כלומר, בדלת עמותיו, או נגע כמה עמות, אבל של אותו חוק, הייתה לדאוג לגילוי הנאות. עכשיו, אני חשבתי שהגילוי הזה, שנעשה בעקבות החוזר ב-1979, ואני... ללא שום ביקוח תמיד אפשר לשפר, וזאת לא הייתה תורה למשה מסיני, וודאי שיכולים להיות שינויים. לי היה נדמה שבנושאים העיקריים, דהיינו בעצם קיום הוויסות ובמשקל של הוויסות בתוך המערכת, בתוספת העובדה שהוויסות הזה לא רק עצם קיומו היה ידוע בציבור, אלא היו מאמרים מלומדים כאלה ואחרים שניתחו מה עומד מאחורי זה ומה לא עומד מאחורי זה. כלומר, לא חשבתי בהקשר הספציפי הזה, שמה שעומד בין המשקיע לבין המניה הוא רק הגילוי היותר נרחב או הפחות נרחב בנקודה הזאת. וחשבתי... בבקשה. אם כך, היו לך הערכות שונות מראש מאשר לקודמך, מפני שמר ויינשל אתמול העיד שהוא ציפה לכך שעצם חובת הגילוי בתשקיף תביא להפסקת הוויסות או להפסקת ההנפקות. חמש. מפני שהוא חשב, וזה היה בעקבות העזרות של הבנקים, בעצם הגילוי יביא למצב חמור מבחינתם. אני מבין שאתה לא קיבלת את ההערכה הזאת, ואתה סברת שבעצם הגילוי הוא לא ישפיע על המשך הוויסות, לא ישפיע על מדיניות הבנקים. לא, אז אני חייב לתקן. אני הייתי שותף במידה מסוימת לדעתו של מר ונשל, באמת קיוויתי שהדבר הזה יביא לידי כך, בראש ובראשונה מפני שהייתה תופעה אחת שאני חושב שגם הוא הצביע עליה, והיא כאשר באנו לדבוע, לא כל כך, שוב אני אומר, את עצם גילוי הוויסות, אלא את אותו החלק של האחוזים, המשקל היחסי בשוק, נשמעו התראות רציניות ביותר, שמי יודע מה הגילוי הזה יעשה, והשוק יתמוטט. אני חושב שמהחומר שעברתי עליו בימים האחרונים לקראת הופעתי בוועדה, נתרענן זיכרוני לגבי מזכר או סיכום שהיה גם מצד המפקח על הבנקים, נדמה לי גם מדוקטור חט, אשר סיכומם היה שאולי מוטב בשלב ההוא לוותר על הדיווח הזה. מאיזה טעם לוותר? כפי שהוסבר לי, מכיוון שזה עלול לגרום למהומה בשוק הספקולנטי. אני חוזר לשאלה, האם זו הייתה חובתה או תפקידה של רשות ניירות הערך לשקול מה יהיה בשוק? התפקידה היא אחד בלבד לפי החוק, לדאוג שהמשקיע ידע מה נעשה. אם מותר לי לומר את מה שאני חשבתי בשעתו, חשבתי שמתפקידה של הרשות להגן על ציבור המשקיעים. היה קיים ציבור משקיעים גדול. רק אדוני, אני אצטט את האמרה הכל כך חביבה עליכם, במסגרת הוראות חוק זה, כך כתוב שם, להגן על המשקיע לא כפי שיראה לכם, אלא כפי שכתוב בהוראות החוק, וזה הרי השלט שאיתו אתם מופיעים פה ובכל מקום אחר ובנייר העמדה, כדי לומר לא היינו חייבים לעשות למעלה מכך, ואני מקובל עליי לצורך זה שכך הדבר.
אז אם במסגרת חוק זה, המסגרת היא לגלות למשקיע את הכל. כן, אבל מה שאני עמדתי לומר, אפשר לזה להוסיף בצורה מאוד פלסטית, אתם הנאמנים של המשקיע בלבד, ולא הנאמנים לא של שוק ההון, ולא של הבנקים, ולא של אחר. מקובל. ולכן אני, מה שאני עמדתי לומר, הוא שהיה קיים מצב עובדתי. והמצב העובדתי שהיה קיים הוא שהיו מאות אלפי אנשים באותו שלב, שיחזיקו מניות קיימות של הקונצרנים הבנקאיים. כלומר, לא הייתה רק השאלה מה יעשה המשקיע החדש אשר ישקיע בעקבות תשקיף כזה או אחר, או בעקבות המידע שבתשקיף כזה או אחר, שישקיע במניה של קונצרן בנקאי זה או אחר. היה קיים ציבור אדיר של אנשים שהחזיקו את המניות האלה. אני חשבתי, אינני יודע אם זה בדיוק, קטונתי, אינני משפטן וקטונתי להכניס את ראשי לסוגיה משפטית, לי היה נדמה שהחובה לנסות או לדאוג לכך שלא יהיה זעזוע כזה, אשר עד שבינתיים, מי יודע איזה גאולה תבוא בעתיד, בינתיים מאות אלפי האנשים האלה ימצאו את עצמם בתוך מפולת כלשהי, אני לא חשבתי אז ואני גם לא חושב היום. אולי תרשה לי רק לסכם, אני מבין באופן פרדוקסלי למדי את מה שאדוני אומר הוא שאדוני סבר שכדי להגן על המשקיעים צריך לדאוג לאי גילוי. אדוני, זה מה שאדוני אומר? לא, מכיוון שאני לא, כי אני חשב, מה שאני אומר זה שני דברים מקבילים, שאני חושב שהגילוי שדרשתי אותו היה הגילוי הנאות, ושאני לא חושב שהייתי צריך להתעלם מהבעיה הזאת של קיום משקיעים קיימים. יש כאן עוד פרדוקס. העמדה הזו אומרת, מתוך דאגה לאלה שכבר נמצאים בפנים ויש להם ניירות ושצריך לדאוג, אז יקרסו אחרים אחריהם. אז זה פרדוקס אחר. אם מותר לי. זה ברור. אם אני ממשיך business as usual, וכאלה כבר נכנסו, אז אין סיבה שחדשים לא ייכנסו, אני מגדיל את המעגל. אם מותר לי, אני לפחות לא זה מה שאני התכוונתי לומר. זה ברור. ואני רוצה לחזור. יש לי אי הבנה, כנראה אני לא הבנתי אותך, ולכן אולי אפשר להבהיר נקודה אחת. אתה הזכרת שהבנקאים באו עם הפחדה מסוימת, איום מסוים. אתה התייחסת לזה ברצינות, אני מבין שיכול להיות איזושהי התמודדות. אבל אני שואל לך שאלה קצרה. האם בעצם מה שהם שאלו אותך, או מה שהם אמרו לך, לא היה אלא, תראה, אם תעשה ככה, אז הגילוי יהיה אפקטיבי ואנשים לא יקנו את המניות. וכאשר אתה בא לקראתם, אתה באמת מרוקן מתוכן את זה. אבל כנראה לא הבנתי. אם יורשה לי, אני רוצה להסביר למה התכוונתי. קודם כל קיימת עובדה אחת, וזה אני אומר לפרופסור סנט בעקבות השאלה האחרונה. הלו עובדה היא שאנחנו לא קיבלנו את הטענות האלה, והלו הוויכוח נסב לא על הדברים שעליהם דיבר כבוד השופט זיילר קודם. הוויכוח נסב, כפי שניסיתי להסביר, על הגילוי של אותו משקל יחסי של הוויסות בתוך כלל השוק. בנקודה הזאת הוצגה בנקודה הזאת הוצגה העמדה. עובדה היא, והראיה כפי שהתברר מתוך התשקיפים שיצאו אחר כך, שלא קיבלנו את העובדה הזאת ופעלנו על פי הכלל שקבענו אותו קודם. עכשיו אני רוצה להשיב על השאלה של כבוד השופט בסקי, שהנה כדי להגן על הקיימים שיכנסו האחרים. אני חוזר ואומר, אני חושב שהגילוי אותו אשר דרשה הרשות ב-1979 היה גילוי נאות. נשאלתי שאלה, האם אי אפשר היה להוסיף? אין, אקס פוסט פקטו, תמיד אין גבול לתוספת. אדוני, שאלות, אבל... סליחה. לא, סליחה, אני חלילה. יגמור, אדוני. יגמור. מה קרה?